חבר'ה, אני דוד, והיום נלמד around the world. ניגש לעניין, בעצם מסביב לעולם, around the world באנגלית, יש לנו את הכף הגדולה, כף קטנה, כף הבסיס והספייק. הדרך הנכונה להחזיק את המקל היא בעצם למקם את האגודל מתחת לכף הגדולה ואת שאר האצבעות, 3 או 4, לפי איך שנוח לכם, בצד השני, כלפי מטה. אנחנו נרצה להעביר את הכדור בעדינות מהכף הגדולה לכף הקטנה, שכל הזמן נדע איכן נמצא החור. בכף הבסיס, נקלע אותו ישר את הספייק. טוב, לרובכם, החלק הבאמת קשה יהיה להעביר את הכדור מהבייסקאפ, הכף התחתונה, לתוך הספייק. יש לי טיפ טוב בשבילכם. תנסו לעקוב כל הזמן אחרי החור עם העיניים ופשוט תיישרו את המקל. אם תיישרו אותו, הכדור יעשה חצי סיבוב בדיוק לתוך החור. טוב, אז זה היה המדריך שלנו ל-Around the World. אתם מוזמנים להיכנס לאתר שלנו, לעמוד המדריכים, שם תמצאו מגוון המדריכים להמון סוגי תרגילים. תהנו, מקווים שנהנתם.